כשבמאי עושה סרט, השאיפה הכי גדולה שלו, שהצופה ירגיש שהוא נמצא בתוך סיפור אמיתי. פה אני חושב שהצלחנו להגיע למקסימום. ולצורך העניין, מצד אחד, לקחנו סיפורים אמיתיים, אנשים אמיתיים שמשחקים בשמם. לצד זה צירפנו באמת שחקנים מהשורה הראשונה שקיימים בארץ. הכל בסדר, אריק? אני מבקש לך לא לפנות אליי. תגיד, עד מתי אתה תמשיך לכעוס עליי? עד שאחד מאיתנו ימות. אז כנראה אני, אז אין לך מה לדאוג. לקחתי לצורך העניין את נבו קמחי וירון מוטולה שפגשתי אותם על הסט של מעורב ירושלמי, אחד הסדרות המובילות בארץ. ורתמתי אותם לצורך העניין ביחד עם שחקנים נוספים כמו חזי צדיק, שלמה סדן. אומרים שחקן נכנס לדמות, אני לא יודע אם אני נכנס לדמות או הדמות נכנסת אליי, וזה נשאיר את זה ככה. מה שכן, שאומרים לי למשל שאני צריך להיות רופא, ורופא מומחה למחלות מסוימות שלא עלינו, אז אני מתחיל לחפש את זה, לחפש מה זה, מאיפה זה צומח, ואז אני יותר ויותר נכנס לעומק של הדברים. הבן אדם הזה כל החיים שלו בעצם נמצא בבית חולים, והוא מנתח, והוא יודע הרבה דברים על על המחלה, ויש לו הרבה ניסיון, לכן אני נכנס כאילו לא, אני לא משחק, אני מנשם פחות לשחק אותו, אלא יותר להיות שם. אני צריך לעסוק בחיים. ואני יודע לעשות את זה, ואתה יכול לסמוך עליי שאני אעשה את זה. אתה יודע מה? אתה מכניס אותי לאמביציה. באותו מידה גם בחרנו את צורת הצילום, שזה יהיה צילום, מה שנקרא בעגה המקצועית, צילום דוקו. זאת אומרת, שימוש מינימום בתאורה חיצונית, אלא בתאורה אמיתית. צורת הצילום בסדרה הייתה צורה קצת שונה מהמקובל במגזר החרדי. זו הייתה צורת צילום שהיא יותר קרובה לדוקומנטרי, זאת אומרת, תעודי. שזה אומר מצלמה מאוד זזה, מאוד דינמית, ולא מצלמה מקובעת עם כל מיני פרמים מאוד מעוצבים, אלא דווקא משהו יותר חי, יותר נושם, משהו שנותן יותר תחושה שכאילו זה קורה באמת. זאת אומרת, כאילו אנחנו באמת נמצאים ברגע הזה, בסיטואציה הזאת, ומצלמים את מה שבאמת קורה שם. אבל הרפא, אני רוצה את זה מזומן. חצי שנה אתה מושך אותי עם אשראי, או מזומן, או סלמת, להתראות. תראה, הסרט הוא מקומנטרי, זאת אומרת, הוא מצולם בצורה של סרט תעודה, עם השימוש, עם אנשים ואירועים כביכול אמיתיים, ומאוד הסגנון צילום והסגנון משחק, השמות והכל, אבל הוא בעצם לא אמיתי. זאת אומרת, זה דרמה, זה סיפור שאנחנו מספרים, שמישהו כתב תסריט, והוא ביסס אותו בצורה רופפת על אירועים אמיתיים. זה סגנון מאוד מיוחד, זה סגנון מאוד אחר, איפה נגמר המציאות ומתחיל הסיפור, קשה לשים על זה את האצבע. להקת הנשמות היה להקה כזאת, הרפו קיים עדיין, אבל לא הרפו בגרסה של הסרט ולא להקת הנשמות בגרסה של הסרט. אני מלהקת הנשמות, אם אתה זוכר, לפני 15 שנה. הנשמות? עוד חיים וקיימים? אנחנו מקימים אותם מחדש. הסדרה הזאת היא סדרה מקומנטרית כזאת, זאת אומרת, כאילו, יש פה את ה... סיפור המוזיקלי, שחלקו אמת אגב עם אותם אנשים שמשתתפים בסדרה, בגלל שהאנשים שנמצאים שם כולם מוזיקאים באמת. המתופף הוא מתופף, הרפו זה הרפו, השיר אגב הוא שלו. וגם אני זמר, אבל אתה יודע, אני הרי לא בעצם חלק מהלהקה הזאת ולא הייתי שנים בחול. אז יש פה גם מציאות וגם ביום ותסרוט, זאת אומרת, אני כן קשור למוזיקה, אני לא חלק מהנשמות. אני כן אוהב את המוזיקה של הרפו, אבל לא ממש התחלנו ביחד. אז יש פה איזה מין עירוב ובלבול. זה ז'אנר שקיים היום בכל ה... אני חושב, בהרבה מאוד סדרות ובהרבה מאוד תרבות סדרתית שקיימת היום בארץ, שצוחקים על דברים קיימים, אבל בכאילו... אבל זה לא מופקע, כי לא לקחו איזה מישהו ואמרו, זה איש אלה, זה איש אלה פידות, מופסים לך, מה הקשר שלו להרפא והנשמות? זה כל הבלבלה שיש בסדרה הזאת. אני עכשיו בשנים האחרונות הייתי קצת בחול, אבל שמעתי שאם אני חוזר, זה עוזר לכולנו להתרומם בחזרה, לעשות קאמבק כמו שצריך. הרדיו שלך, בעזרת השם, ייחרך מהשירים שלנו. התסריט הספציפי הזה, הוא לא נכתב כתסריט בעצם. זה אומר, הדיאלוגים לא נבחרו באופן מובהק. לא היה את המלל של השחקנים, אלא היה את מה הולך לקרות בסצנה, והם היו צריכים כבר לאלתר על המקום.
וזה כל כך הכניס אותם, זה מכניס אותך יותר עמוק לעלילה, בגלל שאתה צריך להוציא את עצמך, אתה לא נכנס לראש של התסריטאי, אלא אתה... מה שיוצא זה אתה. באמת שיטת המשחק בסדרה הייתה מאוד מיוחדת, נתנו לשחקנים איזושהי ספונטניות, שאני בתור אדם שיש לו קצת ניסיון, ולא רק אני, זה באמת שאלנו איך זה יעבוד ומה יהיה, והאמת היא שכשראינו את התוצאות כולנו הופתענו לטובה, כי השיטה הזו שמאפשרים לשחקן להיות ספונטני, לא טקסט מהודק, היא אמנם לא השיטה המקובלת והרווחת, אבל יש לה יתרונות מאוד בולטים. יותר מדי מרווח פעולה לטעמי. וזה יוצר תחושה מאוד גדולה של דוקומנטריות, בגלל שזה בנוי הרבה מאוד על אלתורים. מה איתו? אתה והוא לא מסתדרים. היה איזשהו סיפור ישן, אבל הכל בסדר. אין שום קשר להקלטות. כי אני יודע, הדברים האלה יכולים לדפוך את כל ההפקה. הייתה באיזשהו שיטה באחד הימים, אז זוכר שהיה יום נורא נורא אינטנסיבי, שגם התחיל מאוד קשה בסצנה עם יואל קמינסקי המפורסם, והסתיים בסצנה לא פחות קשה עם מוש, שהוא גם איזה בן אדם מקסים שזכיתי להכיר. והיה לי, אני לא זוכר באותו יום, הייתה לי, אני חושב, הצגה בערב, שהייתי אמור ללכת ללמד, והיה יום קשה כזה, ולי קורה, פעם בכמה זמן, בכל צילומים שהם, שאני נכנס לאיזושהי התקפת צחוק שאני לא יכול להשתלט עליה. מה קורה איתו? אתה והוא שמתי לב שלא, לא בעצם כך טובים. נכון, יש... לא, הוא בדיוק יוצא. טוב. דרך אגב, רציתי לשאול אותך מה עם אריק. שנייה רגע, סליחה, זה עדי. דרך אגב, רציתי לשאול אותך מה עם השני, אריק, הבחור הזה. היה משהו במוש, כאילו בסיטואציה שלו, דווקא בגלל שהוא היה ככה נורא אמיתי ומין באמת כזה נון אקטור, בא מהמקום שלו ומדבר ושנורא נורא הצחיק אותי. עשינו טייק ועוד טייק ועוד טייק. האמת שהבמאי כבר לא יכל לסבול אותי בשלב הזה, כמעט פיטר אותי, אבל לא הייתה לו ברירה, כי אני השחקן הכי זול שהוא יכל להשיג בשוק. נכון, אריק שמו. מה קורה? שמתי לב שאתה לא באיזה קצר? אוקיי. תראה, אני ואריק לא מדבר. שנייה, רגע. כאילו, אוקיי, הלאה. סליחה, נו, אתה יודע, בעת ריכוז קלה. אוקיי, יהיה בסדר. מה, זה רציני. זה לא יהודה דק. עכשיו... בוא נמשיך. הייתה בעיה, אי אפשר היה להשלים את הסצנה, אני פשוט לא יכולתי להתאפק. עכשיו, העניין עם הצחוקים האלה, שזה מחמיר ככל שאתה מנסה להיות רציני. זאת אומרת, ככל שאתה מנסה להיות עוד יותר רציני, ואתה אומר, אתה מדבר לעצמך, ואתה אומר, עכשיו אני מגייס את כל המקצועיות והרציניות, והרצינות שלי, ואני הולך ואני עושה את הסצנה, ואתה מתחיל לחשוב על השואה, כדי להיות עצוב, כדי לא להתפקע מצחוק, אתה עוד יותר מתפקע מצחוק. אז זה הלך ונהיה יותר, יותר, יותר קשה, שהבמה כמעט חשב לוותר על הסצנה ולהפסיק את הצילומים, ואני ככה נכנסתי מאוד לנעימות. אני אתחיל לענות פה, אוקיי, אני אתחיל לענות. תראה, אריק ואני לא מדברים כבר הרבה שנים, אבל לא תהיה שום בעיה עם העבודה, אנחנו נעשה את ההקלטות, ננגן ביחד, הכל יהיה בסדר.